אז מר רסטנדר, מה בדיוק נדרש ממני לעשות בעבודה הזאת? זה לא היה רשום במודעה. מוקולד. סליחה? מוקולד, זה תחליף סינתטי לחלוטין לשוקולד. בבקשה, תטעמי חתיכה. את יודעת, אנחנו חושבים שמוקולד אפילו טעים יותר משוקולד. אוקיי. כן? אני אוהבת איך שהוא מתפורר בפה. לשוקולד זה לא קורה. לא, אבל לא. טוב, אז בכל אופן, אנחנו מקווים לקבל אישור ממנהל המזון והתרופות ממש בימים הקרובים, בתקווה שהוא יגיע בזמן לקראת חג ההודיה. את מבינה, מנקודת המבט שלנו, השוקולד כבר שולט במרבית מאכלי החגים. פסחה, חג המולד, מה שלא יהיה. אז אנחנו חושבים שבעזרת שיווק נכון, אפשר להפוך את חג ההודיה לחג המוקולד. וואו. לא מתכוונת לבלוע את זה? אני מחכה שזה יפסיק לבעבע. כן, נכון שזה משהו? טוב, אז בכל אופן, אנחנו מחפשים כמה שפים שימציאו מרשמים חדשים לחג. את חושבת שזה אולי יעניין אותך? לט, אתה מבין, אני אוהבת להמציא מרשמים חדשים, אני גם אוהבת את חג המולד, ועכשיו אני גם אוהבת מוקולד. באמת? כן, אם יאכל אתנו לבית, אני אומרת לך, וזה בטוח יישאר אותך